לפני כ-200 שנה היה חי באוקראינה רב חשוב בשם רבי מרדכי מדשחיז. רבי מרדכי היה בצעירותו עוסק במסחר. הייתה מצווה שהוא מאוד מאוד היה מקפיד עליה. כל שנה הוא היה מקפיד לקנות אתרוג מהודר. באותם שנים בארצות הקרות היה קשה מאוד לגדל אתרוגים, ולכן הם היו צריכים להביא אתרוגים ממקומות רחוקים, זה היה מאוד יקר. היו בדרך כלל הקהילה מתאחדים כולם וקונים אתרוג ציבורי שכולם היו משתמשים בו. רבי מרדכי היה מקפיד שיהיה לו את האתרוג שלו. הוא היה כל השנה חוסך הרבה כסף בשביל לקנות אתרוג. שנה אחת המצב בעסקים לא היה הכי טוב, ורבי מרדכי התאמץ מאוד והצליח בסופו של דבר לחסוך את הסכום. מיד אחרי ראש השנה הוא יצא לשוק של ארבעת המינים לחפש אתרוג מהודר, ושמח מאוד שגם בשנה הזו שהיה לו קשה הוא הצליח ויצליח לעמוד במצווה המיוחדת שלו. הוא הגיע אל השוק, וכשהוא ככה עומד להתחיל לחפש את האתרוג המהודר, הוא פתאום שומע בכי. הוא מסתכל מסביבו, הוא רואה יהודי יושב על הרצפה וממרר בבכי. הוא ניגש אליו, שואל אותו מה קרה. אומר לו אותו יהודי, אני שואב מים. אני נוסע עם הסוס והעגלה שלי להביא את המים לכל מקום. ועכשיו הסוס שלי מת, הלכה לי כל הפרנסה, אני לא יודע מה לעשות. אומר לו רבי מרדכי, כמה עולה סוס חדש? היהודי נוקב בסכום. רבי מרדכי נדהם לשמוע שהסכום שהוא נוקב הוא בדיוק הסכום שיש לו בכיס כדי לקנות את רוג. בלי לחשוב פעמיים רבי מרדכי הוציא את הסכום, נתן ליהודי וחזר לעיר במחשבה שהשנה הוא יברך כמו כולם על האתרוג הציבורי. הוא הגיע לעיר, כולם הצטערו לשמוע שרבי מרדכי השנה יצטרך לברך יחד איתם, ידעו כמה זה חשוב לו, ורק רבי מרדכי היה נראה שמח. כשהוא הגיע הביתה שאלה אותו אשתו, איך אתה שמח? המצווה שלך לא תבוא אל הפועל. אמר לה רבי מרדכי, מה זה משנה? כולם יברכו על אתרוג ואני אברך השנה על סוס ועגלה. חג הסוכות הוא החג הכי שמח בשנה. לפי ההוראה של התורה, שלוש פעמים, ושמחת והיית אך שמח, התורה מצווה עלינו שלוש פעמים לשמוח. החג עצמו נקרא זמן שמחתנו, ומי שלא ראה שמחת בית השואבה שהייתה בחג הסוכות, לא ראה שמחה מימיו. והשאלה היא, איך דווקא בחודש הזה, שהוא חודש רציני, חודש של ראש השנה ויום כיפור, חודש שבהם אנחנו עושים חשבון נפש, מנסים להסתכל פנימה, וסביר להניח שגם ראינו שהמצב לא הכי מזהיר ויש לנו מה לתקן, איך אפשר לעבור בצורה כל כך קיצונית מהרצינות של ראש השנה ויום כיפור לשמחה של סוכות? מוסבר על כך בתורת החסידות שהרצינות שנדרשת בראש השנה ויום כיפור היא לא חלילה עצבות. הרצינות היא יותר בכיוון של מרירות. מה ההבדל בין מרירות לעצבות? עצבות היא לפעמים מטרה בפני עצמה. כשאדם חוטא והוא נהיה עצוב, זה הופך להיות מטרה בפני עצמה. המרירות היא התבוננות במצבה, וכמובן מר לו כשהוא רואה שהמצב לא טוב, אבל הוא ישר מחפש איך לתקן, וכשהוא מחליט את ההחלטה הטובה שלו לתקן, זה עצמו גורם לו להיות בשמחה. אם כן, ראש השנה ויום כיפור זה אמנם זמן רציני, זמן של התבוננות, אבל דווקא ההתבוננות, גם כשאנחנו רואים שהמצב לא הכי טוב, גורמת לנו לשמחה גדולה, עם עצם ההחלטה והידיעה שמעכשיו הולך להיות שונה. לכן דווקא אחרי ראש השנה, אחרי יום כיפור, אנחנו מגיעים לשמחה הגדולה בידיעה שהשנה תתחיל עכשיו עם עבודת השם מתוך שמחה. כשאדם יודע שמה שמוביל את השמחה שלו זו עבודת השם, לא באמת משנה לו אם השמחה היא בזכות האתרוג שהוא מברך עליו, או בזכות זה שהוא ויתר ליהודי ודאג לו שיהיה לו סוס ועגלה. יהי רצון שנזכה להיכנס לשנה מתוך שמחה, שיהיה לנו את כל הסיבות הטובות לשמוח גם בגשמיות וגם ברוחניות, ונזכה לגאולה שלמה בקרוב ממש. חג שמח.